ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מתחתיו וציוונו להפריש חלה מן העיסה. הרי זו חלה. ראש הישיבה מכובד למי שברך. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך את כל רבני הישיבה ובני הישיבה. אמן. שנזכה כולנו בעזרת השם לעשות זמן קיץ חזק שעזר בתורה ביד שמיים, וכן את בני שורגים מהם שיזכו להתקבל לישיבות גדולות טובות בעזרת השם. וכן, אנחנו רוצים לברך את גברת הילה דודוביץ' וגברת אפרת יפת, שיזכו לעשות הרבה הרבה פעמים וחיים, ויהיה הרבה ברכה במעשה ידיהם בעזרת השם. וכן לזיווג הגור את ישראל מאיר, בן אילנה, וכן הודיה בת בת שפע, ותהילה בת מלכה, ותהילה בת מרים, ויצחק בן סמדה, שיזכו כולם לזיווג הגור בקרוב, בקלות ובשמחה, וכן ירצון ונאמר אמן!